קנינו בסלון, אתה לא מאמין, חצי מחיר. מה אתה אומר? כן, אתה מוזמן לבוא לראות. ספות קפיציות, אתה יושב, ודיון, אתה עולה, יורד, תענוג. תענוג, אתה גם יכול לישון. אנשים לא מדברים על הבורא עולם, אתה יכול לראות אותו שבת שלמה, שבת שלמה עם אשתו והילדים. איזה אוכל טעים, אשת חיל, איזה אשת חיל. פרגן לאישה, חשוב, חשוב מאוד. שלב שני, טוב רבותיי, כמה שירי שבת, קדימה. בואו נשיר שירי שבת. מיין אילו מבו, מיין אילו מבו. אומר לו, אבא, מספיק, נמאס לנו מהשירים האלה. תן לנו משהו מקורי. תן לנו משהו מבית אבא. אומר לו האבא, יאללה, ביקשת, קיבלת. שמע הואל. תענוג, שירי שבת. שירים, אחר כך דברי תורה, הכל יש. והבורא עולה אומר, אולי סעודה שלישית ידברו עליי? מה? שמישהו יזכיר אותי, אולי שעת רעבה דרעבין? אולי, אולי מישהו יזכיר אותי? אז הבעל אומר לאשתו, תגידי, מה אוכלים בסעודה שלישית? אומרת לו, מה זאת אומרת? דגים. סעודה שלישית זה דגים, מה רצית? בשרי אכלנו בבוקר, כמה אפשר? עוד חמין ועוד בשר, די, דגים. אז הוא אומר, נו, תביא דגים. סעודה שלישית, אוכלים דגים, סרדינים, עוד קצת דגים, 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 דגים. והבורא העולם מרגיש, איננו, אין, אין, לא מדברים עליי, לא מזכירים אותי. אתה יכול לראות אנשים שבת בבוקר, יוצאים מהבית כנסת. או, שבת שלום, שבת שלום, מה שלומך? נו, תודה, תודה. מה חדש? מה חדש? סלון. מה סלון? קנינו סלון חדש. אתה רציני? איך עשית את זה? לא, איזה שכן קישר אותי למקום, היה שם מציאה ממש. קנינו סלון, אתה לא מאמין, חצי מחיר. מה אתה אומר? כן, אתה מוזמן לבוא לראות. ספות קפיציות, אתה יושב ודיון, אתה עולה, יורד, תענוג. תענוג, אתה גם יכול לישון, זה ספה נפתחת גם לרגליים. תענוג. איפה הבורא העולם זיקה לי? איפה הסייעתא דשמיא? איפה למצוא את השם בסלון הזה? איפה הבורא העולם? לשמוע, שהילדים בבית ישמעו, היום ראיתי את הבורא העולם, איזה סייעתא דשמיא הייתה לי. הבנתם את הנקודה? סוד ענק. שנזכה כולנו, קהל הקדוש, בכלל עמו ישראל, שהדיבורים שלנו, הדיבורים, יהיו דיבורים של אמונה ועבודת השם, אמן כן יהי רצון.